הוא לא פסול לעדות, כי זה אונס. למה זה אונס? הוא לא יכול לעמוד בפיתוי. היא כל הזמן משדלת אותו, משדלת אותו, עד שהוא לא יכול לעמוד בפיתוי. כמובן, זה לא הצדקה לא לעמוד בפיתוי, אבל זה הבנה. השפחה, אין לה עם מי להתחתן. אז היא משדרת אותו. מה נעשה? עכשיו הוא מתייחס לדור שלנו. שהכופרים בדור שלנו הם כמו אנוסים. על ידי רוח הזמן. כידוע, יש ארבע גורמי חינוך. יש ההורים, המשפחה. יש בית הספר. יש תנועת הנוער, ויש הרחוב. הרחוב זה מכלול ההשפעות הבלתי מוגדרות. זה נקרא הרחוב. רדיו, טלוויזיה, כמובן בזמן הרב קוק. לא היה כל אלה, אבל הייתה בכל זאת השפעה גדולה מאוד של מה שהתהלך. פעם זה לא היה כך. פעם האדם היה חי במשפחתו, וזהו. הוא לא הסתובב, הוא לא נפגש עם אנשים. הוא היה כמו משפחתו. וככה מדור לדור. אבל המהפכה החברתית. נפתחו השערים מציבור לציבור, מעם לעם, ואז אדם התחיל להיות מושפע. למשל כתוב שהרוצה להתחתן אישה עם אישה, יסתכל באחים שלה, כי הילדים שלו יהיו כמו האחים שלה. אמרו הפוסקים, בימינו זה לא ככה. זה לא כך. למה? רוח הזמן. אדם סופג המון המון השפעות על ימין ועל שמאל. ואין שום הכרח שהיא תהיה כמו האחים שלו, שהילדים יהיו כמו. אם כן, יהיה צריך להתייחס אליהם
כאל כאל אנוסים. כמובן זה לא המצא של הרב קוק, זה כבר כתוב הרמב"ם הלכות מאמרים פרק ג' הלכה ג', שהכופרים מורידים ואין מעלים, הורגים אותם. אומר הרמב״ם, זה רק הכופרים הראשונים, אבל אלה שככה חונכו, זה לא הדין. הם אנוסים, אומר הרמב״ם. הם אנוסים על ידי החינוך שקיבלו. מה שנקרא תינוק שנשבע. המושג תינוק שנשבע, בגמרא שבת פרק ו', זה כפשוטו. הגויים שבו תינוק קטן, ונתנו לו חינוך גוי. בנס, יום אחד, התברר לו שהוא יהודי. אז הוא צריך להביא קורבן על כל העבירות. אבל לא עבירה עבירה. כללי. הוא לא ידע שהוא יהודי, הוא לא ידע כלום על יהדות, מה אתה רוצה ממנו. הרמב״ם הרחיב שתינוק שנשבע זה גם מה שאנחנו אמרנו כרגע. זה חידוש. כי שם התינוק שנשבע של המשנה, מה באמת אתה רוצה ממנו? ככה הוא חונך, בן גויים. אבל בימינו זה לא ככה. ככה רדווז מקשה על הרמב״ם. על כל פנים, הרבה פוסקים השתמשו בביטוי ובהלכה תינוק שנשבע כמו הרמב״ם. הרמב״ם אומר, הוא חונך, מה אתה רוצה ממנו? הוא חונך בצורה כזאת, אז הוא כזה. ושוב, אנחנו לא משחררים אותו מאחריות. הוא צריך לחשוב, וזה, אבל זה לא, זה לא הנושא שלנו. אז הרב קוק מחריב. כמו שיש תינוק שנשבע על ידי חינוך ההורים. יש תינוק שנשבע על ידי השפחה בישה של רוח הזמן, שהיא כל כך חזקה, מעבירה את האנשים על דעת קונם, על דעתם ועל דעת קונם. אז במידה מסוימת הם אנוסים. אם באמת החילוניים נחשוב אם הרב צעירה לא היה משתמש בביטוי היה משתמש בביטוי מבולבלים.
כדי לא להיכנס לסוגיה הלכתית. הבנו. עכשיו הרב קוק אומר, ניתנה רשות להפריש, להשיב חבישה של רוח הזמן. אז זה כאילו יש שתי רשויות. מה זה שתי רשויות? סנהדרין למתת עמוד ב', הדת הפרסית, זורואסטרה, זורואסטר, שיש אלוהים אחד טוב ואלוהים אחד רע. כל מה שטוב בעולם זה מהאלוהים הטוב, כל מה שרע זה מהאלוהים הרע. אתה בריא זה מהאלוהים הטוב, הראש זה מהאלוהים הטוב, נמוך מהאלוהים הרע. אחד קוראים לו ההורימן, אחד ההורימז, לא זוכר את המילים. אחר גם הנוצרים הלכו בדרך דומה. יש האל ויש שטן. והם לוחמים ביניהם, ואנחנו צריכים לעזור לאל נגד שטן. האל הטוב. סליחה? האל הטוב. כן, הם אומרים יש האל הטוב והשטן. אנחנו אומרים יש רק אל אחד, האל הטוב. שפרה בישה ושפרה חרופה, זה אותו דבר. לא. שפרה חרופה זה עניין אחר. הביטוי שפרה בישה לא, זה בזוהר הביטוי הזה. שפרה חרופה, עיין שם רשי, זה נושא מסובך. אבל זה לא קשור לעניין. על מה דיברנו? מדי השם אחד ושמו אחד. אנחנו לא אומרים שטן, אומרים ה-שטן. זאת אומרת, זה מישהו שיש לו תפקיד לא נעים. תפקיד להכשיל. אומרים חז"ל, הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. השטן זה יצר הרע, יצר הרע, יש מוות. אם לא היה יצר הרע, וחי לעולם, כשלא יהיה יצר הרע, וחי לעולם. השטן, בהתחלת ספר איוב, הוא צריך לבקש רשות מהקדוש ברוך הוא. זה לא מישהו שהתמרד, כמו הנוצרים. שפעם היה חמוד ועכשיו הוא רע. לא. כך השם ברא אותו, ברא יצר הרע. והיצר הרע פועל בגבולות שהקדוש ברוך הוא נותן לו. כמו שראה בהתחלה ספר יום, תעשה זה, אל תעשה זה. אין שתי רשויות. אז למה יש רע בעולם? שאלה טובה, עיין ספר נצח ישראל, המהר"ל בהתחלה, ועוד הרבה הרבה ספרים. הקדוש ברוך הוא נותן כוח ליצר הרע. זה מה שנקרא בחירה חופשית. זה מה שנקרא בספר אורות סוד הנסירה. הקדוש ברוך הוא ניסר מן אדם וחווה. בהתחלה היו אחד, עכשיו הם שניים. והם צריכים להתחבר רצונית, מצוותית, קודם טבעית. בהתחלה, אור השם היה ממלא את כל ההוויה. וקדוש ברוך הוא ניסר, כדי שאדם יהיה לו בחירה חופשית. והוא לא כופה על האדם. וכמובן, זה לא שתי רשויות.
זה רשות היחיד של יחידו של עולם. אם כן, מה החידוש? שהקדוש ברוך הוא נותן רשות לשפחה בישה. כל הדורות נותן רשות ליצר רחה. דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ויצר הרע שלו. כל אדם יש לו גם יצר הרע אחר. אחד תאווה, אחד קינה, אחד שנאה, אחד עצלה, וזה. עיין ספר התניא. יצר הרע מסוד האש, כעס, מסוד האוויר, התפארות. מסוד המים, תאווה, מסוד האפר, עצלות ועצלות. אבל דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור וקיציו, דור דור וניסיונותיו. היו דורות. עם יצרת עבודה זרה. לנו אין. רב אשי אמר, המלך מנשה, התגלה אליו בחלום, ראה שהמלך מנשה היה חכם גדול, למה עבדתם עבודה זרה? אמנה לו המלך מנשה, אם היית בדור שלנו, היית רץ אחרי עבודה זרה, מקבל שמלתך ורץ. אז לפעמים יש לך דריות. עכשיו, התמעט יצר דריות. אין אדם מתגרה בקרובותיו. הוא לא מעוניין להתחתן עם אמו. לא מדבר על בודדים או חולי נפש, מדבר על הכלל. אחרי לא צריך להאיים בתורה, שמי שמתחתן עם אמו הוא חייב מטעם וכן. כל דור יש לו יצרים אחרים. ולכן יש לו חכמים אחרים, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. הוא אומר, אגב, נבין לה בספר אבן שלמה, פרק י' דור דור וקיצב. הצלחותיו וניסיונותיו וכו'. הדור הזה יצרה דה כפירה. פרץ. השם נתן לו רשות. אבל קודם אמרנו שזה בגלל רוח הזמן. נכון, שפחה בישה של רוח הזמן. הקדוש ברוך הוא נתן רשות לרוח הזמן. קודם רוח הזמן לא היה משפיע. לא צריך לסגור מישהו בבית. לא, ממילא, באופן טבעי. הוא לא פגש אחר. זה באורות הקודש בסוף. המהפכה החברתית. בחישה גדולה, כל העולם, כפר גלובלי. עכשיו ניתנה רשות לתקשורת. כל מיני סוגים. טוב, בזמן הרב קוק זה לא כל כך מפותח, אבל כבר היו עיתונים. קדוש ברוך הוא נתן רשות ליצר הרע הזה. ודאי זה לא שתי רשויות. הכל ברשות הקדוש ברוך הוא. אבל היצר הרע מתפשט על ידי רוח הזמן. הוא נתן רשות לרוח הזמן. רוח הזמן שמתגבש וכולו, הוא עבדו של הקדוש ברוך הוא. הוא פועל בעולם על ידי אמצעים. למה עכשיו דווקא הקדוש ברוך הוא פתח פתח לקלקול הזה, הכפירה? ולא יצר הרע אחר. יש עוד הרבה סוגי יצר הרע. אבל זה היצר הרע המרכזי, וממנו נובעים הרבה סוגי יצר הרע. כתוב כמה פעמים אצל הרב קוק. הכפירה מוחקת את האמונה. זה האסון הכי גדול של העולם. כי אם אדם הוא חוטא, אבל הוא מאמין, יעשה תשובה. אבל פה, הוא יעשה תשובה, אבל זה מסובך.
הכפירה לוחמת נגד האמונה. ובתוך כך כמובן. האמונה צריכה להילחם נגד הכפירה. על ידי זה האמונה מתגללת בקרב. מקטנה נעשית גדולה. מכמה סיגים שנדבקו מתארת. מתוך דמיונות שחדרו משתחררת. על ידי הכפיחה. זה טוב הכפיחה. לא, זה רע מאוד, זה נורא. זה החורבן הכי גדול שהיה לנו, לא יודע. מאז, לא יודע, מאז נעשה אדם ישראל, לא יודע. הוא הכי גדול, אחד מהכי גדולים. אבל אחרי שהוא בא, הקדוש ברוך הוא יודע להוציא טהור מטמא. אז הוא מוציא מהכפירה דברים טובים. כגון זיכוך האמונה ועוד. זה השפרה בישראל. יש עוד 5 דקות. אם בגדים ומוצר בחנות, או בחברה מסוימת, וקיבלנו יחס מזלזל, או מוסר קלוקל, ולמרות שהעירו, למרות הערה, הערותינו, זה לא אכפת להם. האם מותר לספר לחברים כדי שלא יקנו שם? והאם מותר לעשות עליהם שיימינג ברשתות החברתיות? שיימינג זה כמובן ביוש. שיים, זה שיים, להפיץ. זה דין כללי. שלשון הרע לתועלת. יש הרבה תנאים לשון הרע לתועלת. קודם לדבר איתו, דיבר. אולי צריך לתבוע אותו לבית דין רבני. לא רוצים לו. אולי לתבוע בבית משפט. לתביעות קטנות, יכול להיות. אבל אם אי אפשר, מתחמק. אין לך הוכחות. אפשר לדווח ברשתות החברתיות. מדין, לשון הרע, ותועלת. צריך לשקול הרבה הרבה הרבה, גם בשיימינג הזה. חברים זה פחות, אבל שיימינג זה יותר הורג אותו. צריך לשקול הרבה. כמו ששוקלים הרבה, כל לשון הרע לתועלת. או כמו ששוקלים הרבה, אם לחלל שבת, לנסוע בשבת. אם חולה, באמת, הכרחי. אולי זה לא הכרחי. כל כך אומר כאן, לשון הרע, שצריך לשקול יתף. אבל אחרי שקילה, ואין פתרון אחר, מותר לדבר. זה בסדר גמור. זה עצוב, אבל ככה זה. עוד שאלה קטנה.
האם במנייני רחוב אפשר להקל שאנשים ישבו מאחורי הגברים, גם כשאין 100% מחיצה? חתחילה צריך מחיצה מעל הראש. הרב פיינשטיין איתי עד הכתפיים. זה חידוש גדול, והיכו על קודקוד סברתו. אבל בוא לא מדובר לא על זה ולא על זה. ובכל זאת מותר. למה? כי זה לא בית כנסת. יש דין בבית כנסת, כמו שאמרנו, שצריך מאוד להקפיד. אבל אם זה לא בית כנסת, נגיד, אנחנו בטיול, ומארגנים עניין בטבע, זה לא. ויש שם נשים, אין בעיה. גם עם עניין רחוב, עוברות נשים. למה? הן גרות שם. אתה לא יכול לחסום להם את הרחוב. טוב, מה נעשה? זה לא בית כנסת קבוע. אז אין הדין הזה. אפשר מחיצה, מחיצה קטנה. מחיצה מה שאפשר. זה בסדר גמור. אפשר אפילו בלי מחיצה. כי זה לא בית כנסת. קל וחומר, אם יש איזו מחיצה קטנה, עוד יותר. טוב, מספיק להיום. מספיק להיום. אז עכשיו יש היום שיעור ב-8:20. שיעור פרשת השבוע. אחר כך יש ב-9. אני נותן שיעור לכבוד הסגד. אל תשאלו אותי אם יהיה חזום. אפשר למצוא במבה ואמונה. לא, ב-9, לא. אני מדבר קצר. 20 דקות על הסגד. טוב, שלום, ברוכים תהיו.